זה השיא של הניסים. גם מוזכר הרבה בתפילה. אבל זה לא כמו מה שאנשים חושבים, וכך גם רואים ציורים שנפתח פרוסדור רחב, אוטוסטרדה, באמצע הים, ושם צעדנו. אלא, כאשר הגענו לים סוף, לא נפתח הים. והשם אמר למשה רבינו, מה תצעק עליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. לאן ייסעו? הרי יש ים. והיו השבטים מריבים זה עם זה. זה אומר, אני נכנס ראשון. זה אומר, אני נכנס ראשון. אמר רבי מאיר, לא כך היה המעשה. אלא זה אומר, אתה נכנס ראשון, וזה אומר, אתה נכנס ראשון. אמר אדמור אחד, שכחתי מי, אין מחלוקת. שעת הדיבורים, אני נכנס ראשון. אבל שעת המעשה, לא כך היה המעשה. אתה נכנס ראשון. היו ארבע כיתות. חלק אמרו, נשוב מצרימה. חלק אמרו, נלחם. חלק אמרו, נתפלל. חלק אמרו, ניכנס לים. ונחשון בן עמינדב נכנס לים. למה משה רבינו לא נכנס לים? ראשון, היה מתאים, אלא הוא עמד, רואים שהוא לא היה. אלא רבי משמחה מדווינסק, בספר על התורה, נשר חוכמה, אומר שמשה רבינו היה מאחורי המחנה. הוא אומר משה לעם, אל תיראו, התייצבו, ראו את ישועת השם, שיעשה לכם היום. מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וייסעו. וייסע מלאך אלוהים, ההולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחריהם. אומר משה חוכמה, מלאך אלוהים זה משה רבינו. הוא מלאך אלוהים, הוא שליח אלוקי, שתמיד הולך לפני המחנה, והפעם הוא קיבל פקודה להיות מאחורי המחנה. למה? כדי שזה יבוא מעם ישראל. נכנס נחשון בן עמינדב למים, ושום דבר. הרטיב את הנעליים. המשיך ללכת, עד הברכיים, עד המותניים, עד החזה, עד הצוואר, עד למעלה מן הפה. ואז הוא ידע. עכשיו הוא מוסר את הנפש. וכשהוא נכנס האף, המים נפתחו. אבל לא נפתחו מקצה לקצה. נפתחו מולו. וכל הזמן זה במדרש, וזה גם רבינו בחיי על התורה,
וזה גם בפירוש שלי על אגדת פסח. והוא הולך, נפתח, נפתח, נפתח. ראה הים וינוס. הים ראה אותו, נס, נס, נס. כלומר, זאת הייתה מסירת נפש, מסירות נפש, מראש עד סוף. וכך כל בני ישראל. איגרת הרב קוק, זה נס קריעת ים סוף פיזיקלי, אבל היה נס נפשי פסיכולוגי, מסירות הנפש. נס זה מעל הטבע, גם מסירות נפש זה מעל הטבע, כי אור בעד אור. כל אשר האדם ייתן בעד אורו, החיים שלו, זה הכי חשוב. ומשה רבינו עומד מעל המחנה, ומניף את המטה, אבל הוא נמצא אחורה. כתנועה הידועה של הקצין, שמסמן ככה, ככה, ככה. גם הוא עלה ראשון הקצין. אבל פה משה רבינו קיבל פקודה להיות אחורה. וית משה את ידו על הים. אבל הוא לא נכנס לים. נכנס אחר כך. אז זה מסירות נפש. כן? אם הוא ראה שברגע שהוא מתקדם כל פעם היה נמצח לקראתו, אז זה כבר לא, הוא כבר מבין שזה לא טוב כמו בהתחלה. איך הוא יכול לדעת? זה הבדיחה. שאדם נפל ממגרד שחקים מהקומות, והוא נופל ויש חלונות. אדם שואל אותו, מה שלומך? בינתיים בסדר. איך הוא יכול לדעת? אם נס מתחיל, הוא חייב להמשיך? הוא לא חייב להיות. לפעמים, ויהי ביום השלישי וירא את המקום מרחוק. למה ביום השלישי? רש"י. כי אחרת יגידו השם המם אותו. אמר לך, הולך, מתלהב. לא להתלהב. שיקול דעת, יישוב דעת, שלושה ימים. התמדה. זה מדרגה. לכן לפעמים אדם בהתחלה מתלהב וזה. אולי אחר כך כבר לא. אי אפשר לדעת. חז"ל אומרים, ראה ים וינוס, בזכות יוסף וינוס. יוסף. ינוס יוסף, מסירות נפש. ברח, לא הסכים. מה אכפת לו? שיסכים. אנוס. מדידי גויה. הבועל כותית בפרסיה, קנאים פוגעים בו, אין פה קנאים. ויש אומרים רק בפרסיה, פה זה בצינה. זה לא בהרג יעבור, גויה. זה קנאים פוגעים. לא, וינוס. והוא ידע שידון למוות, יחזה את בגדו. איש בא. ובאמת, פוטיפר דן אותו למוות. אלא היה נס. הייתה שם בחורה, ביתו של פוטיפר, והיא אמרה לאביה,
הוא לא עשה כלום. זה היא. אז הוא במבוכה פוטיפר. יוציא אותו למוות. עוול. לא יוציא אותו למוות. מה יהיה עם אשתו? פשרה. בית סוהר. לחיים. פשרה. יותר מאוחר. סוגריים. כשיוסף היה משנה למלך, החליט להתרתן. עברו כל הנסיכות וזרקו לו תכשיט. ונסיכה שהוא רוצה, הוא על פי התכשיט. קיבל תכשיט כתוב בעברית, קמה בעברית. מי זה? זה הבת של פוטיפר, אוסנת. איזה נס. היא לא הבת, היא בת מאומצת. אוסנת, בת דינה. זה בסוגריי. מרגש. איך הגיע לפוטיפר? מה? איך אוסנת הגיע לפוטיפר? בגלל שדינה ילדה. וזה היה ביזיון עולמי. היא נאנסה על ידי שכם בן חמור. ולא רצו אותה בבית. זה בושה. ולכן יעקב אבינו שם לה קמע ושלח אותה. איזה קמע היה? מה? מה כתוב על הקמע? אני לא יודע, לא זוכר. עיין בספר שלי יוסף הצדיק. מי שכתב את הספר זה יוסף. הוא היה שם. זאת אומרת, הוא יכתיב לי, ואני עושה שם. מסירות נפש של יוסף. ניסיון יוסף. ראה דמות אביו. ראה דמות אביו, הכוונה. זה לא חייב להיות איזה חיזיון, אלא בליבו, בקרתו, באמונתו, ראה דמות אביו. ספר מגדל עוז. לרבי יעקב עמדין, קורות חייו, ספר עבה. היה לי ניסיון יוסף. הייתי אצל הדוד שלי, הייתה שם בדודה שלי, אלמנה, טריה, צמאה, לגבר, פיתתה אותי. פתאום ראיתי דמות אבי, החכם צבי, ופרשתי. ענב רבי יעקב עמדין לספר על עצמו דבר כזה, שכמעט נכשל. עכשיו הסיפור של יוסף, איך קוראים לזה בעברית מודרנית, הוא סיפור מכונן, ככה אומרים. איך אפשר להחזיק מעמד 200 שנה ו-10 שנים בגלות בלי להתבולל? זה בלתי אפשרי. וחנכנו 2,000 שנה בגלות אחר כך. הנה יוסף עשה את זה. נשאר צדיק. רש"י מביא. יוסף. צדיק. ככה הוא נקרא, יוסף הצדיק. זה ביטוי בזוהר. למה? איך אפשר לדעת שאדם הוא צדיק? אם הוא עמד בניסיון, הוא עמד בניסיון. אז הוא צדיק. ויוסף היה במצרים. התחלת ספר שמות. ולא הוא בנה וזה. אלא להודיעך צדקתו של יוסף. הוא יוסף הרואה צאן אביו. הוא יוסף שהמצרים מנסה מלך ועמד בצדקו. רואה צאן אביו. שם זה גן עדן של קדושה. לא, נשאר צדיק. אצל אשת פוטיפר, הוא בבית הסוהר, שזה לא בדיוק ישיבה גבוהה, הוא בבית פרעה, שזה לא ישיבת הסדר, והוא נשאר צדיק. זה כדי שלא תוכל לומר, אי אפשר לעמוד בזה. כמו שאומרים במצרית, If he did it,
you can do so. אם יוסף עשה את זה, אתה יכול לעשות אותו דבר. אפשר להגיד את זה, יוסף היה בדרגה השונה מדי. מה? אפשר להגיד את זה, יוסף היה בדרגה השונה. אם זה מסופר, זה כדי לומר שגם אנחנו יכולים. אחרת לא היו מספרים את זה. כל מה שמסופר על גדולי העולם בתורה, בתנך, זה אומר שאנחנו יכולים. אחרי זה לא מסופר. וגם אנחנו הולכים לחטוא. כמו אדם הראשון שחטא וקורח שחטא, היזהר. קורח קינה. יכול לקרוא לך, אבל כמובן, כל אחד לפי מדרגתו. הקדוש ברוך הוא מנסה כל אחד כפי כוחו. יוסף, ניסיון עצום, רבי יעקב עמדין, דומה. פחות, כי זה בדודה, זה לא אדונית. כל אחד כפי כוחו. בשרות, מסירות נפש, יוסף וינוס, קריאת ים סוף. אבל למה זה קשור? בגלל יוסף, מסר נפשו, אנחנו יש לנו נס. לא, עשינו כמו יוסף. למדנו מיוסף מסירות נפש. ולמדנו. ועמדנו בזה. גם במצרים וגם בקריאת ים סוף. על פי זה אפשר להבין דברי חז"ל שמובאים בסידור עולת ראייה, בהערות של הרב סיודה בסוף, על שיר השירים, הרבה שושנים, מדרש, כשישראל קיבלו תורה ככה, יצאו מצרים ככה, בקריאת ים סוף נעשו שושנים, כשושנה בין החורכים. למה בקריאת ים סוף נעשינו שושנים? הוא אומר שם, הרב ציודה, מסירות נפש. שושנים זה הסגולה הישראלית הפנימית. היא מתגלה במסירות הנפש. גם קודם היינו שושנים. אבל שושנה בין החורכים, רעייתי, בין הבנות, וכולו. אבל באותו רגע התגלה שאנחנו שושנים. ועל פי זה גם מובן, ראתה שפחה על ים סוף. מה שלא ראה, יחזקאל הנביא. אתם יודעים מה צריך לדעת כדי להיות נביא? יותר מרם בשיבת עטרת ירושלים, בלי להעליב אף אחד. פרק זין, הלכות יסודי התורה, בהתחלה. אין הנבואה חלה אלא על חכם גדול, בחוכמה. גיבור במידותיו ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד, והוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד. אדם שהוא ממולא בכל המידות האלו, שלם בגופו כשיכנס לפרדס. פרדס הוא הסביר בסוף פרק ד', מעשה בראשית ומעשה מרכבה, סודות התורה. וימשך באותם העניינים הגדולים, הרחוקים, ותהיה לו דעה נכונה, להבין ולהשיג, ומתקדש והולך ופורש מדרכי כלל העם ההולכים במחשכי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים ולא מבלי הזמן ותחבולותיו ולדעתו פנויה תמיד למעלה קשורה תחת כיסא להבין באותן הצורות הקדושות התאורות ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה מצורה ראשונה תבור הארץ ויודע מהם גודלו מיד רוח הקודש שורה עליו מיד זה שפחה פתאום בים סוף תשובה מסירות נפש.
מסירות נפש. זה פותח עולמים. פסחים נון. אחד הוא מת. אחרי שהוא מת, התעורר. אמר לו אביו, ברוך השם, חשבנו שהיית מת. הייתי מת. זה לא מה שנקרא מוות קליני וזה, היה מת. אז תספר מה ראית שם. אין מה לספר. עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. כלומר, אנשים שבעולמנו, איך קוראים לזה בעברית, הם במעמד סוציו-אקונומי גבוה, שם אל הקרשים. ופה חבר'ה זרוקים, שם הם למעלה. אין מה לספר. אמר לו אביו, עולם ברור ראית. פה זה עולם הפוך. פה מעריכים אנשים שיש להם כסף, מעמד, חוכמה וזה. ולא מעריכים אנשים שקטים, עם מסירות ומילות טובות. שם זה מתהפך. הוזרתם, ושם הפתעות. אמר, ואנחנו? איך אנחנו שם? בסדר. אשרי מי שבא, ותלמודו בידו. אמר, אל מסביר מה זה תלמודו בידו. שזה ביד שלו, באישיות שלו. אבל שמעתי אומרים, הרוגי מלכות, אין אדם בא במחיצתם. יותר מלומדי תורה. הרוגי מלכות. נהרגה נסיכה, בת, לא יודע, מלך חומי, והחליטו שמי שעשה את זה, זה מהעיר לוד. אם מי שעשה את זה לא יבוא, אני הורג את כל העיר לוד. באו שניים שלא עשו כלום, פפוס ולוליאנוס, ואמרו, זה אנחנו. והוצאו להורג, והצילו את כל העיר. אין אדם בא במחיצתם. אמר הרב אדלשטיין, חייל שמוסר את הנפש, ונהרג וכולו, מוסר את הנפש, הוא יותר ממי שלומד תורה. צודק, זה גמרא. אין אדם בא במחיצתם. צודק. שפחה על הים. ראתה מה שלא ראה. כן. המסירות נפש היה רק של החלוצים. מה היה? המסירות נפש זה רק של החלוצים שהכנסו... היה? מה? לחלוצים? חלוצים, מי שהכנס ראשון. מה לשפחה? אתה אומר, אתה שואל שאלה, מה עם האחרים? תראה. זה לא שהלכו בטור מאחורי נחשון דם ידיו. רחב. לא יודע כמה, תציין מה. 60 ריבו אנשים. עברו. תעשה חשבון. לכן, הרבה הלכו. אלא זה יכול להיות שהיו בתור ראשון, תור שני. ויכול להיות שמי שהלך, המים נפתחו, אבל מאחורה זה נסגר. וכולם הלכו ככה. נחזור לענייננו. מסירות נפש במלחמה. ארבע מדרגות. אחד נהרג, שודדים. שדדו כספו, הרגו אותו. גמרא. כפרה על עוונות. מוות מכפר. היה חוטא, נוקה. מדרגה ב', נהרג כי הוא יהודי, כמו בשואה, או כמו במסיבה ברעים. קדוש, פשוט המעריל. מעריל, אשכנז, פוגרומים כל הזמן. הוא קדוש. לא רק מתקפחים עוונותיו. מדרגה ג', מסירות נפש על קידוש השם, ירק וליעבור. או, גבוה. אבל, אם הוא יכול לברוח, שיברח.
נוס. אתם זורקים לאש, מי שלא משתחווה לצלב, כן, אז באתי. אתה מטורף. ידוע אותך בשמיים על, על התאבדות. אף על פי שהיה סיפור כזה, אצל הגרף פוטוצקי. גרף זה, לא יודע מה, רוזן. היה כומר וגרף, ותוך כדי שהוא למד, הוא ראה שהנוצרים שקרנים, ומשה אמת, ברח מרוסיה, הגיע למדינות חופשיות, לא יודע, צרפת, הולנד, התגייר, היה לו כוח לחזור לשם, נוצרי שהתגייר, נידון למוות. הגיע אליו הגאון מווילנה, אמר, אני לא עושה ניסים, אבל בשבילך, זה יוצא דופן. אני מוכן לעשות נס וחלס אותך. אמר לו, לא, אני רוצה כמו כל יהודי, והוא נשרף על קידוש השם. זה מיוחד. אם כן, מדרגה ג' יריג ויבור. מדרגה הכי עליונה, הרוגי מלכות. הוא נכנס לסכנת נפשות. כמו חייל. נכנס לסכנת נפשות. אמנם הרוגי מלכות, לא עוד, ידעו שיחגו אותם. החייל בעזרת השם, לא יחגו אותו. אבל הוא נכנס למסירות נפש. הוא יודע שזה עלול לקרות. ולפעמים הוא יודע שזה יקרה. אומר המפקד, מסיבה מסוכנת. מי שהולך, לא חוזר. רק מתנדבים. יש מתנדבים, כולם מרימים את היד. ולא חוזרים. ומעטים. אחרי מלחמת השחרור, התחלנו להפסיד בהרבה קרבות. למה? א', העולים החדשים, היה להם פחות מוטיבציה. ב', ישנו על זרי דפנה של הניצחון. אסף, שר הביטחון, משה דיין, את כל צמרת צה"ל, זה כתוב בספר, שכחתי שמו, קצין גבוה, חילוני, שמאלני, שכחתי את השם שלו, פעיל, מאיר פעיל, אמר משה דיין, לא חוזרים מן הקרב עם פחות מ-50% הרוגים. אמרו, לא, התווכחו איתו זמן רב. לאור הוויכוחים שלכם, הנני להודיע לכם. לא חוזרים מן הקרב עם פחות מ-50% הרוגים. ומאז ניצחנו בכל הקרבות. וברוך השם, חזרו פחות. 50% הרוגים. נהרג, נהרג כי הוא יהודי, נהרג בהרג ואל יעבור, נהרג כי הוא הסתכן בשביל כלל ישראל. שושנים, סגולה ישראלית, זה המבחן. המבחן הספר שלי. המבחן של מסירות נפש, המבחן של הצדקות, זה הניסיון. ספר חסידים, י' ג'
עיקר הירא ניכרת בעת הניסיון, שיצרו תוקפו ומתגבר עליו, והקדוש ברוך הוא אינו מביא הכל בניסיון, אלא כשרוצה לעשות טובה לאדם, הוא בא מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר, ריבונו של עולם, אף על פי שלפניך גלוי, אין גלוי לבריות, שהוא ירא השם יותר משאר בני אדם, ואין הדין נותן לעשות לו טובה יותר משאר בני אדם, עד שיהיה גלוי לכל שהוא ירא השם, דיינו שיעמוד בניסיון, שלא אמרו הבריות חס וחלילה, מסו פנים יש בדבר, ומשום זה מביא הקדוש ברוך הוא לידי ניסיון, אף אם יודע שיעמוד בניסיון, כדי שניכר לכל שלא לחינם עושה לו הקדוש ברוך הוא טובה יותר משאר בני אדם, וראוי לפי הדין לקבל הטובה. זכרתי שכתוב פה אברהם אבינו ויוב. זה הוצאה שעברה עריכה של ספר חסידים. הנה, זה נקרא ילזו חסידים. למה אני, זה כיס. זה עריכה של בעל פלא יועץ, רבי אלעזר פאפו. פה זה י' ב', פה זה י' ג', לא חשוב. שכן מצינו באברהם, אתה ידעתי, ראה ממתה. זה י' ב'. י' ג', וכן אברהם ויוב. ויוב. אחרי זה אפשר לדעת. הנה זה פה בי' ג'. פה הוא ערך בצורה יותר מובנת, עם דילוגים והוספות. רבי אלעזר פאפו. יש עוד דברים בסוגריים. נאה. נאום אלעזר, אליעזר, נאום אליעזר הצעיר. בין הזמנים, מי שלא יודע מה ללמוד, כי כל הספרים חמץ, אז יכול לי לקנות את זה. לא, אני לא מוכר. מלכות קודש, חוב יוסף שוורץ, אחד, מחנה יהודה, ירושלים, טלפון וזה. יש גם הערות בפנים של החידה. סוגריים, יאה, יוסף. אז אולי הרב או משהו כזה. נחזור לענייננו. אם כן, מסירות נפש. זה ביוד ג' אחר כך ביוד ד' ואהבת את השם אלוקיך, שאהבת השם זה יותר הכל בשביל. אהבת השם, חולת אהבה אני. סיפרתי, לא זוכר מתי. מה שכתוב בספר, שכחתי שמו, שבט מוסר, של רבי אליהו הכהן. אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. ואם לא תמצאו, אני לא חולת אהבה. ודודי, הוא לא יודע שאני חולת אהבה. בלי שתמצאו ותגידו לו. תשובה. יש מחלוקת. הייתה מחלוקת. ברכות י' עמוד א'.
חזקיהו המלך יהודה וישוע הנביא. מי צריך לכבד את מי? לעיני העם. אגב, נפסק רמב"ם שבפרסיה הנביא מכבד, בצינה המלך מכבד את הנביא. על כל פנים מחלוקת. אם המלך יכבד את הנביא, זה יביא זלזול במלך. הנביא יבוא לזלזול בנביא. לכן לא נפגשו. אבל רצו כדי ברור, רצה שיפגשו. חולה. חזקיהו, חולה. ביקור חולים, ביקור חולים גדול בא לקטן. אז יש מחלוקת. מי צריך לעשות את הצד הראשון? אנחנו הקדוש ברוך הוא. מחלוקת. שובו אליי ושוב עליכם. אתם צריכים לעשות את הצד הראשון. ואני אבוא לקראתכם בסייעתא דשמיא, השיבנו השם. או אולי לא. השיבנו השם אליך ונשובה. מחלוקת. מי צריך לעשות את הצד הראשון? אנחנו, או ריבונו של עולם, יש פתרון. אם אנחנו חולים, אז הוא בא לבקר חולים. אז תגידו לו שחולת אהבה אני. ולכן הוא צריך לבוא ולעזור לי לעשות תשובה. כי אני חולה. חולת אהבה. נכון. אז קריאת ים סוף. נעשינו חולי אהבת השם. עד כאן היום, בעזרת השם.